ממש מסיבי. אני אמרתי לך שהיא פסלת. מי? הגברת הזאת, הבת של רוקח, הבת יחדה שלו.
שלום. אני באתי לבקר את הבן שלי, פתאום עברנו כאן. ויואב. אני לא ישבתי שם, אתם לא ידעתם על מה זה, עולה 10 שקלים. אני לא ידעתי מה יש כאן, סתם נכנסתי. אוקיי, זה בית היסטורי, זה בית רוקח. אפשר גם לשמוע הסבר ממני, אם אתם רוצים. לא נפנה, לא נקבל, לא צריך הסברים. אוקיי. אז פשוט הכניסה עולה 10 שקלים לכל בן אדם, אתם רוצים... אני בסדר. יש גם סרט למעלה, חצר בחוץ. את קשורה באיזושהי צורה למשפחה? אני לא קשורה למשפחה, אני עובדת פה הרבה זמן. כי אני פשוט גרה פעם, איך קוראו לי? מה? לאה, מה שם המשפחה? לאה גרה פה למעלה. מנג'רו מינס. מנג'רו מינס. כן, אני מכיר אותה. אני גרה בעיר העתיקה ברוב היהודי. לא, שם אני מכיר אותה. אני גר שם כבר הרבה שנים, והיא עזבה לכאן. נכון, לפני 6 שנים. יואב, תסתובב רגע. עוד פעם.